שלום וערב טוב לכם, צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים אל חזרתה הכמעט מרגשת, אפשר לומר, של הליגה הלאומית. למה רק כמעט? כי כשמדובר במשחק בין הפועל רמת גן להפועל פתח תקווה, אין שום ספק שקהל אלפים אמור היה להיות כאן הערב. הם בהחלט שבעי רצון מהשוער הצעיר שגדל במכבי תל אביב, עבר כמה קבוצות, ובהחלט מרגיש להם בשל ומוכן להיות שוער בליגה הלאומית. עשה עבודה מאוד טובה במחזורים הראשונים, למרות התוצאות הדלות, לא מאשימים אותו חלילה. ובינתיים, וובה בראון. פועל פתח תקווה, כבשה עונה כמה פעמים במצבים נייחים, מקרנות. האם זה יקרה גם עכשיו? חמישה כחולים בתוך הרחבה, כדור מטייל, פס בן ארי נוגח, זה נבלע וגל צרויה, איזו החמצה. איזו החמצה של גל צרויה, המצב הטוב ביותר במשחק עד עתה. גן תדע לנצל את חסרונו של ירוחם, לא, היא לא תדע, כי הנה הוא חוזר כבר אל הדשת, אתם רואים אותו מספר 7, אבל הנה ההזדמנות של הפועל רמת גן, ממן משאיר את זה, וזה הולך פנימה. הנה הוא, ירדן אבו חצרה, עם בישול של מיקו ממן, הפועל רמת גן 1, הפועל פתח תקווה 0. כולם עולים לעזרת ההתקפה, שניים נשארים מאחור. אבו חצרה עם כדור עמוק ומעניין, והנגיחה נבלמת פעם אחת ומורחקת בסופו של דבר על ידי גל צרויה. רבינוביץ' עושה להסתנן לתוך הרחבה, אבל הוא נבלם. שעבן מוקף על ידי שניים, טיסדייל דוחף אותו, השופט נותן יתרון. ממן עושה סיבוב מעולה, משאיר לאבו חצרה, ועומר כץ מציל כאן את הפועל פתח תקווה מספיגת השער השני. שוב שיתוף הפעולה מיקו ממן, ירדן אבו חצרה עם עוד הגבה לכיוון הרחבה. כדור מורחק על ידי נעמי. עכשיו ישראל זגורי, 3 מול 4. זגורי בתוך הרחבה, ישראל זגורי, מהלך מרשים, לא מספיק מדויק. אין שם נבדל, וזה המצב של רמת גן לתת את השני, לא ככה. אור יוסף. שעבן לזגורי, עובר שם יפה זגורי בתוך הרחבה, ישראל זגורי, איזה דריבל! דייגו ארמנדו זגורי, איזה שער עצום! איזה שער עצום, הפועל רמת גן תישאר בפסגת הליגה הלאומית. זהו, הנה זה נגמר, הפועל רמת גן עם ניצחון נוסף, שלישי ברציפות. הפעם על הפועל פתח תקווה, שפתיחת העונה שלה בהחלט מדהיגה. רמת גן מוליכת הליגה הלאומית עם 2-0 כאן בביתה.